מילה אחת, כל מה שאמרת, מבוסס על המקורות, אני רק אדייק רק בדבר אחד, המקור לכך שאפשר לחרוג מדין תורה הוא לא מצוי ברנה, לא הרן הוא המקור וגם לא הרמב״ם הוא המקור. המקור נמצא בתלמוד, במסכת יבמות, ששם כתוב בצורה מפורשת, שמעתי, שבדין מכים ועונשים שלא על פי דין תורה, ולא לעבור על דברי תורה, לעשות סייג לתורה. ומה שכבר טמון בדבריו של הרב שפירא שהבאת, הוא מרמז על כך ששאלת בצדק, מה, באמת מה הבסיס לזה? ואנחנו מבינים שהבסיס לדבר הזה הוא עיקרון על במשפט התורה, שאומר שפיקוח נפש דוחה את כל התורה. כלומר, אנחנו מבינים שאם אין מערכת משפט מתפקדת ומרתיעה, וזה יגרום לעבריינות, וזה יגרום לסכן בעצם את בני החברה, אז לאמיתו של דבר, ההצדקה למשפט שהוא לא משפט התורה, הוא משפט שהוא מקביל, הוא אחר, אבל יסודו בעיקרון של פיקוח נפש, כי פיקוח נפש דוחה את התורה. מאחר שפיקוח נפש דוחה את התורה, אז כבר אפשר להעמיד סדרי משפט שהם לא סדרי המשפט האידיאליים. אבל בגלל פיקוח נפש למנוע את הרצח הבא, אני דוחה את ההוראה שאומרת שדווקא שני עדים. תודה רבה. המפגש הבא יתקיים בעוד שבועיים וינתן על ידי ידידינו קובי שפירא בעקבות חוק הלאום. ידבר על זכויות האדם והיהדות. זכויות האדם והיהדות. אז כולם מוזמנים, ואתם מוזמנים גם לעשות את זה בקרליישן. איך הנפח הזה?